הוא גדול. אני אוהב ירוק, בא בטוב כל מה שבא מהטבע, בכושר כמו טובי מתאים לי בצבא לחתום קבע. יכול להיות יופי של קצין, צורך ללבוש מדים, העיסוק בלקט תזום דגדג של אנשים של 4 שקלים. למה לי שאני הכי טוב אבל אני כן חייל מצטיין. לא יודע מה איתך ולפי ביקים אני אחלה בלזיין. עם פוטנציה לא נמצא לי בלקסיקון, לסטארבקס סטנדרטים גבוהים אז תסתכלי על אמש עלייך סיליקון. אוהב את זה טבעי, אוהב את זה ביתי, נתים דירות חוזר עם הזנב בין הרגליים אחי. ואחי אני כן אוותר על פוסי בשבילך, אפילו שהיה לי שבוע יבש שאני לא אפקיר אותך כי מותק אלכוהול עם החבר'ה קודם להכל. אם את באמת רוצה בשר תצטרכי לחכות כי אני עומד ליפול. צריך לרוץ מרתון בלי מכנסיים, אז בואי נדבר כשלא שתיתי וודקה כמו מים. שוכב על הדשא במצפנים שאני כוכב ים, ולא כי אני שיקור אלא סתם כי אני מטומטם, סתם בשביל הדחקה, סתם בשביל הצחוק. אומרים רואים אותי מתנדנד וזה אימה בשוק, כשאני שותה אני נוטה ליפול, אבל אני תמיד קם, אף פעם לא נע, פה ושם מזוק ולהביא את הגול. אני ביולוג שאין לו תואר, אני גגולוג והמראה אומרת שאני יפה תואר. אם אתה סחב את העולם על הכתפיים, אני מזמן סוחב את כולם על הזין, ואת הקונטרה נותנים לי זוג של השכים משוחררים כמו תפיצים סמוכים, וכמו הענק הירוק קופצים סערים כמו סוג עיראקים, ונודדים כמו בדואים ענקים כמו החזקקים. אני והאחים באים לפה בשנטים, כוס בירה טובוק וסיגרים קובנים, מרימים את הבניין, מפוקקים פה את כולן, כרטיסים עמוס משמע החיים פנן, וכשסובב לו הפינג'ן אני רץ במעגלים. אם אני תרנגולת אז כולם בשבילי ביצים, אם הייתי גיבור על היו קוראים לי סופר אח, רק שסופר אח תמיד על הארסל נח. הנשיא חיירקי שאוכל ממש כמו פח צפרדע, בחורה יפה שעל הקיר. אתה משגע. אני לא אלוהים אבל אני מלאך מגנום, חי את החלום ולא תעורר גם אם תשפשף לי את הסטרונום. אני תותח ולזה אני מודע, רק צריך קמיצה בשביל להעיר לבחורה תטוטה, והיא מבסוטה אך הוא שרמוטה, כי אני הכלי היחידי של הראשונה בלדודה לסקס ולא לא מחסט, כי זה 906,090% אמת. אם אתה פה לא מסכים, זה נושא שאפשר להוכיח ולא צריך לך להכריח. אם אתה בנושא הזה לא מסכים, זה נושא שאני יכול להוכיח לך הכל. הכל כתוב והכל מתועד.